אמירת הלל בחג הפסח. אנחנו נוהגים בחג הפסח לומר כל יום הלל. גם בחג הסוכות אנחנו אומרים הלל, שלם. בחג הפסח, בלילה וביום הראשון אנחנו אומרים הלל שלם. בהמשך אנחנו אומרים חצי הלל. בעניין ההלל, שאנו משבחים את הקדוש ברוך הוא, הדברים דורשים ביאור. מה הפירוש להלל את הקדוש ברוך הוא? הרי הקדוש ברוך הוא שלימות הכל. מה שייך להלל ולשבח אותו? אמירת ההלל היא כה חשובה, כדברי חכמינו במסכת שבת, שאמר רבי יוסי, יהי חלקי מגומרי ההלל. כוונת רבי יוסי לאמירת פסוקי דזמרה שאומרים בכל יום. כי אמירת הלל כפשוטה אומרים רק במועדים. לכאורה הקדוש ברוך הוא נהנה מהשבחים שאנחנו משבחים אותו. הרי כל דיירי ערה כולי קמי כלא חשיב. מה הכוונה באמירת ההלל באנו משבחים ומעללים את הקדוש ברוך הוא? בתורת החסידות מבואר שאמירת ההלל יש לה משמעות עמוקה מאוד. הקדוש ברוך הוא בעצמו הוא למעלה מכל ההגדרות שאנו מייחסים אליו. בלשון החסידות ובלשון החוקרים הוא פשוט בתכלית הפשיטות, מושלל מכל ציור. בלשון פתיחת אליהו, לאו מכל אילן מידות יהיו כלל. כל המידות שאנחנו מייחסים אליו, חסד, גבורה, תפארת, אינם שייכים בו בעצמו. אולם, הוא בעצמו, שהוא למעלה מעל כל הכוחות והספירות, כולל בתוכו את כל המידות. וכדי לגלות את המידות ואת התכונות הללו מהאלם בו התברך, על ידי שעם ישראל אומרים הלל ומשבחים את הקדוש ברוך הוא במידותיו הקדושות, על ידי זה הם מוציאים מהאלם ומהפשיטות את התכונה הזו. ועל דרך משל שמשבחים אדם, למרות שיודעים שיש לו מעלות מסוימות, אבל כדי להוציא את זה מהאלם שנמצאים הדברים בנפשו פנימה, בזה שמשבחים אותו שהוא חסדן גדול וכדומה, מוציאים מהאלם את הטוב והחסד שגנוז בעצם נפשו, ועל ידי העילול הדברים באים לליבו בגלוי. על דרך זה, ככה יש כוח בעם ישראל, שבשעה שהם מעללים ומשבחים את הקדוש ברוך הוא, בכלל בשבחים, כל יום בפסוקי דזמרה, ועל אחת כמה וכמה בזמן המועדים, בחג הפסח ובחג הסוכות, על ידי זה מאירים את אותו בחינה שמעללים שתבוא לידי גילוי. המילה הלל יש בה פירוש מלשון שבח, וגם מלשון הפסוק באיוב, בהילו נערו, כלומר הבקת נר, האור מאיר, והדברים קשורים זה בזה, כי על ידי שמהללים ומשבחים את הבורא, על ידי זה מביאים ממנו תוספת הערק. ולכן ההלל מתחיל במילים הללוקה, הללו יודקי, כמבואר בתורת החסידות שתחילת הספירות הם חוכמה ובינה, הנרמזים באותיות יודקי. כדי להוציא מההלם אל הגילוי את בחינת החוכמה והבינה, שהם נקראים בשם יוד והי, כי יוד הרי מסמל לבחינת החוכמה, והי, כי זה נקודה, כאדם המתבונן בדבר ועולה לו הברקה, ההברקה היא נקודת התחלת הדברים, היי מרמזת על ספירת הבינה, כי היי יש בה אורך ורוחב, ג' קווים המסמלים אורך, רוחב ועומק. אם כן, שאדם מהלל ומשבח את הקדוש ברוך הוא, הוא גורם שהאור האלוקי הפשוט
שלא שייך למציאות העולמות, כי הוא מופשט ואין בו שום עניין של ציור, על ידי שבני ישראל מעללים ומשפחים את השם, הם גורמים שהאור הפשוט ותכלית הפשיטות יתלבש ויומשך בספירות הקדושות המתחילות בחוכמה ובינה. לכן הללוקה, הללו יודקי, להמשיך את האור הפשוט בתוך הספירות שתחילתם חוכמה ובינה, הנרמזים באותיות יודקי. ומכיוון שהאור האלוקי עולה וחוזר למקורו ושורשו בכל עת ובכל רגע, בסוד רצו ושוב, כלומר הדברים מתעלים כלפי מעלה וחוזרים עוד פעם על ידינו, לכן על ידי שבני ישראל אומרים פסוקי דזמרה בכל יום, ובחגים שזה מועדים כלליים להמשכת אור אלוקי למשך כל השנה כולה, מההלל שאומרים בחג הפסח נמשך אור אלוקי לכל השנה כולה, בהילול ובשבח שמשבחים את הקדוש ברוך הוא גורמים את המשכת וירידת האור האלוקי לספירות האלוקיות, שהם אלו שבאמצעותם נמשך ההשפעה האלוקית לעולם. עד כאן המבואר בתורת החסידות על עצם עניין אמירת ההלל והשבחים, שזה כאדם הקורא לחברו, שעל ידי זה הוא מגלה את התכונות הנעלמות בתוכו. החידוש הוא שאצל אדם רגיל התכונות הללו נמצאות, אלא מה? שהתכונות הללו לא נמצאים בגלוי, הם מתעלמים לעת מן העיתים, ואמירת השבחים והתשבחות גורמת שאותם תכונות יתגלו מהאלם אל הגילוי. למעלה, שאנחנו משבחים ומעללים את הקדוש ברוך הוא בחגים ובמועדים, אנחנו גורמים ויוצרים כביכול בכלל את האפשרות שיהיה המשכת אור אלוקי בספירות. בעומק יותר, כוונת הדברים שעם ישראל מייצרים כביכול את הרצון האלוקי שהקדוש ברוך הוא יתלבש וימשך וישפיע לעולמות. כי הרי למעלה לא שייך לומר שישנם תכונות נעלמות, כי הוא יתברך למעלה מכל התכונות כולם. אבל באמצעות מה שעם ישראל משפחים, הם גורמים שהוא יתלבש בלבוש החוכמה, בלבוש החסד, בלבוש המלכות, כדי להשפיע לעולם. וזה בעצם כל העניין של אמירת פסוקי דזמרה, והתשבחות והברכות שמברכים את הקדוש ברוך הוא, לגרום שמהפשיטות ומהיעדר הציור דלמעלה יומשך ויתגלה בשפע אלוקי מצויב. ביור זה הוא ביור נפלא, אבל הדברים דורשים ביור. איך אפשר לומר שיהודי כאן בעולם הזה יצליח על ידי הילול ותשבחות לגרום להמשיך אור אלוקי ממקום כל כך גבוה שהוא פשוט בתכלית הפשיטות למעלה מגדר ציור, ולגרום שזה יימשך בכלל לעניין של ציור של ספירות וכולי? הדברים יובנו על פי המבואר בתנא דאליהו בשורש של נשמות ישראל. ידוע שישראל קדמו לתורה. הדברים הללו נאמרים גם בתנא דאליהו וגם במדרש, ששורש נשמות ישראל למעלה משורש התורה. מכיוון שיהודים מושרשים בקדוש ברוך הוא בעצמו, יש כוח לעם ישראל לחדש ולגלות דברים שלא נמצאים כביכול בגלוי בשורש למעלה. כי ישראל מושרשים בעצם הקדוש ברוך הוא שלמעלה מגדר ציור. הדברים יובנו באקדים דברי חכמינו במדרש, הרייבים עליי דברי סופרים יותר מדברי תורה. חביבים עליי דברי סופרים יותר מדברי תורה. חמורים דברי סופרים יותר מדברי תורה. חכמינו אומרים את זה על הפסוק שנהוג לומר בחג הפסח שיר השירים, כי טובים דודיך מיין. אמרה כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הרייבים עליי דברי דודיך
יותר מיינה של תורה. אלו דברי חכמינו במסכת עבודה זרה דף למדי. כלומר, עם ישראל אומרים שדברי סופרים עריבים עליהם יותר מיינה של תורה. הדברים דורשים ביור. הייתכן לומר שדברי סופרים עריבים יותר מדברי תורה? גם מה הכוונה לומר עליי? היה צריך לומר עריבים לי דברי סופרים יותר מיינה של תורה. מה הכוונה עליי דברי סופרים יותר מיינה של תורה? בספר יצירה נאמר דבר יסודי. בריאת העולם הייתה בגימל דברים. בספר, סופר וסיפור. מה הכוונה ספר, סופר וסיפור? לשון הספר יצירה, בשלושה ספרים, בספר, סופר וסיפור. כלומר, יש בחינה שנקראת ספר, יש בחינה שנקראת סופר, ויש בחינה שנקראת סיפור. תורת החסידות מבואר שהם ג' הבחינות חוכמה, בינה ודעת. ספר זה בינה. כשם שהסופר כותב ספר, הוא מכניס ומשפיע תוכן שכלי בתוך האותיות והטיבות של הספר. כך, בחינת החוכמה, שהיא אור השכל, נמשכת אל הבינה. הרי בחינת החוכמה נקראת ברק המבריק, כי האדם המתייגע בהבנת סוגיה קשה, הוא פתאום עולה במוחו איזה הערה, והוא מרגיש שעל ידם מתיישב הכל. ברגע זה עדיין אין האדם מסוגל להסביר את הסברה, ולבאר כיצד כל הקושיות נתיישבו על ידה, כי גם לעצמו עדיין אין ההבנה מפותחת ומבוארת כל צורכה. אין כאן אלא נקודה בלבד, כגרעין של סברה. זוהי בחינת החוכמה, הנקראת בשם סופר. לאידך, הספר, שאדם מרחיב ומפתח את ההברקה שעלתה במוחו, הוא מבאר ומברר את הדברים לאורך רוחב ועומק, עד שהדברים מתיישבים ונתפסים במוחו, הוא מבין את הדברים, זה נחשב בינה, זה נקרא בשם ספר. סיפור זה בחינת הדעת. עריבים עליי דברי סופרים. בני ישראל, נשמות ישראל, ששורשם במהותו ועצמותו של הקדוש ברוך הוא למעלה מהתורה, יש ביכולתם להגיע למקום של סופר שלמעלה מהספר. כשם שהסופר שכותב את הספר, בוודאי שהוא למעלה מן הספר, ככה גם נשמות ישראל שורשם בסופר שלמעלה מהספר. התורה שורשה בספר. חכמי התורה, נשמות ישראל, שזכו להגיע לשורש הדברים למעלה, הם הגיעו לסופר שלמעלה מהספר. כלומר, בעצם כל המצוות שמדברי סופרים, ובתוכם מצוות הלל, שהיא אחת מהמצוות מדברי סופרים, וכן מצוות ברכות, שהיא גם מצווה מדברי סופרים, יש בהם שורש עליון גנוז ופנימי יותר מאשר המצוות איך שהם מדברי תורה. הדברים הללו נרמזים בתוך אמירת ההלל. בתוך אמירת ההלל אנחנו אומרים, הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. לאחר מכן ינאמר, יאמר נא ישראל כי לעולם חסדו. יאמרו נא בית אהרון כי לעולם חסדו. יאמרו נא יראי השם כי לעולם חסדו. מסביר על זה בעל התניא. הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו, טוב הולך על התורה. אין טוב אלא אור, והתורה היא תורת אור. התורה נאמר עליה, כי לקח טוב נתתי לכם תורתי. הודו להשם כי טוב, עם ישראל מודים להשם על התורה שהיא הטוב. בתורה יש תרי"ג מצוות, כנרמז בדברי חז"ל, תורה בגימטריה תרי"ד, יחד עם אנוכי ולא יהיה לך תרי"ג. כשעם ישראל אומרים הלל, שהיא מצווה מדברי סופרים, אנחנו מברכים ומודים את השם על התורה, על האור והטוב של התורה. הודו להשם כי טוב, אנחנו מודים לו על הטוב, על התורה שהוא נתן לנו. מה זה יאמר נא ישראל כי לעולם חסדו?
באים להודות לקדוש ברוך הוא על הזין מצוות דרבנן, שבתוכם נמצאת מצוות הלל ומצוות ברכות, שהם חלק מהזין מצוות דרבנן, וכן שאר המצוות מדרבנן, שהוסיפו חכמי ישראל, ועל זה יש הודיה מיוחדת. יאמר נא ישראל, מה שעם ישראל גילו בכוחות עצמם, שזה זין מצוות דרבנן, שהם הצליחו להגיע לשורש הדברים, איך שהם למעלה מהספר למעלה, הם הגיעו לסופר, יש בזה עריבות ומתיקות למעלה, עוד יותר מהתרי"ג מצוות מדאורייתא. שלכן נאמר אחר כך, יאמרו נא בית אהרון, יאמרו נא יראי השם, זה מרמז על ג' הסוגים שבבני ישראל, כהנים, לוויים וישראל. יאמר נא ישראל, ישראלים, יאמרו נא בית אהרון, כהנים, יאמרו נא יראי השם, אלו הלוויים, כידוע שעבודת הכהנים בקו החסד, ועבודת הלוויים בשירה ובזמרה, בקו הגבורה, שירה, זמרה, שאדם רוצה לצאת מעצמו, מרמז לקו העירה. זין מצוות דרבנן, שהוסיפו חכמי ישראל, יש מצוות שהן מקו החסד, יש מצוות שהן מקו העירה, ויש מצוות שהן מקו התפארת. ומדוע חכמי ישראל הוסיפו את אותן מצוות? כי לעולם חסדו. הם על ידי זין מצוות דרבנן השלימו את המניין של הכתר. תרי"ג מצוות עם זין מצוות דרבנן בגימטריה 620 כתר. מי זכה להגיע לכתר, להשלים את הכתר? דווקא חכמי ישראל, שזכו ברוח קודשם להגיע לשורש ומקור הדברים למעלה, בסופר שלמעלה מהספר. סיבת הדברים, כי מלמעלה רצו לראות את האהבה והחיבה שיש לעם ישראל הקדוש ברוך הוא. מתי תקנו את זין מצוות הרבנן? עיקרם היה בזמן בית שני. חכמי ישראל ראו שאין גילוי אלוקות בכנסת ישראל כל כך על ידי המצוות דאורייתא, מפני שהם נפלו מדרגתם, והאור שבתורה ומצוות לא מצליח להאיר ולחדור בנשמות ישראל, כי הם היו בדרגה נמוכה יותר. לזאת הוסיפו מצוות דרבנן לפי העת והזמן, כדי להאיר את חשקת הגלות ולהגיע לנשמות ישראל גם איך שנמצאים בזמן של הלם ואסתר. בסגנון פשוט יותר, האהבה העצומה שיש לנשמות ישראל הקדוש ברוך הוא, ראו חכמי ישראל שיש מצב חשוך והאור שבתורה ומצוות לא חודר בנשמות ישראל כראוי, הם זכו להגיע לאור עליון גבוה יותר, שמהאור העליון הגבוה ביותר אפשר להאיר גם את חשקת הליל יותר באישון לילה. כלומר, המצוות מדרבנן שורשם במקום גבוה יותר בסופר שלמעלה מהספר, שלכן ביכולתם להאיר גם במקום נמוך יותר. כי הכלל הידוע שהגבוה גבוה ביותר יכול להאיר למטה מטה יותר. ולכן יש בכוחם של מצוות מדרבנן להאיר את נשמות ישראל גם בזמן הגלות. דוגמה לדבר, אחד מהמצוות, מצוות נר חנוכה. מצוות נר חנוכה היא מצווה מדברי סופרים, אולם אנחנו רואים בפה מצווה זו מאירה את חשקת הליל. הרי בזמן שבית המקדש קיים והמנורה הייתה בתוך בית המקדש, המנורה העירו אותה, הדליקו אותה בפנים, הדליקו אותה ביום. לאידך, היום נר חנוכה מאיר כל אחד בחושך ובחוץ. כלומר שהאור של נר חנוכה מגיע ממקום גבוה יותר, שיש ביכולתו להאיר גם את חשקת הלילה. וכהרמז הידוע בדברי חז"ל, שעד מתי מדליקים מצוות נר חנוכה? עד קליה רגלה דתרמודאי. עד שיחלה הרגל של אותו אומה שהיו מורדים בשלמה המלך, עד אז צריך להאיר נר חנוכה. בפשטות חכמינו יכלו לומר חצי שעה לאחר צאת הכוכבים, אבל רצו לומר בזה רמז עמוק, שמצוות נר חנוכה שהיא מדברי סופרים, שדברי סופרים הגיעו לסופר שלמעלה מהספר, יש בכוח האור של המצווה לבטל את המורדים שהיו בזמן שלמה. שלמה המלך היה האדם שזכה לבנות את בית המקדש. בית ראשון היה דרגתו גבוהה ביותר. ועם כל זה היו כאלו שאומה שמרדו בשלמה המלך.
לאידך מצוות נר חנוכה שמדברי סופרים, יש בכוחה לחלות גם את אותם רגליים של מורדים. וכהפירוש הפנימי יותר בחסידות, לא רק לחלות את אותם מורדים, אלא לגרום להם כליון ותשוקה לחלות מלשון קלטה נפשי להשם. כלומר, הנה לנו מצווה מדברי סופרים, שיש בכוחה להאיר גם בזמן הגלות מקומות חשוכים יותר, בזמנים חשוכים יותר, מכיוון שהמצווה הזו הגיעה ממקום גבוה ביותר. על דרך זה כל המצוות מדברי סופרים, ובכללם אמירת הברכות. כידוע שאמירת הברכות שורשה ממקום יותר נעלה מאשר המצוות. הברכה שהיא מקדימה למצוות, יש בכוחה להמשיך אור אלוקי יותר מאשר המצווה. הברכה ממשיכה אור מקיף שאין אפילו במצווה בעצמה. המצווה ממשיכה אור פנימי, מה שאין כברכת המצוות שמדברי סופרים, ממשיכה אור אלוקי גבוה ביותר. כן, על דרך זה במצוות הלל, שגם היא מצווה מדברי סופרים, שיהודים אומרים הלל, הם גורמים להמשיך אור אלוקי לעולם גבוה יותר, עמוק יותר, מאשר מצוות מן התורה. ובמועדים, שהם זמני ההשפעה לכל השנה כולה, פסח נותן לנו חירות לכל השנה, שבועות נותן את קבלת התורה, סוכות את עניין השמחה, אומרים בני ישראל הלל, הם מהללים ומשפחים וממשיכים אור אלוקי ממקום גבוה יותר, אפילו ממה שכתוב בספר כביכול. וכדברי חכמינו, כי טובים דודיך מיין, הרעיבים עליי דברי סופרים יותר מדברי תורה. וכדברי אדמור הזקן בדיוק הנפלא, מדוע נאמר הרעיבים עליי דברי סופרים, ולא נאמר הרעיבים לי דברי סופרים יותר מדברי תורה? כי המצוות לכשעצמם נקראים יינה של תורה. אבל כל המצוות דרבנן, ברכות, אמירת הלל, נר חנוכה, הם ממשיכים אור אלוקי שהוא נקרא מלשון עליי. מה הכוונה עליי? למדנו בתורת החסידות יש אור פנימי ואור מקיף. אור פנימי הוא אור שמתלבש בתוך הכלים. אור מוגבל שיש ביכולתו להתלבש בתוך הכלים. אור מקיף הוא למעלה בעין ארוך מאור פנימי. המצוות מדברי סופרים, ברכות, אמירת הלל, נר חנוכה, ממשיכות אור מקיף שלמעלה מהמצוות מדאורייתא. ולכן אומרים, הרעיבים עליי דברי סופרים עליי, רוצים לרמז בזה שהמשכה שעל ידי דברי סופרים עליי, היא נמשכת ממקום יותר גבוה, עליי. כלומר, כל המצוות ממשיכים על האדם, נועם והרעיבות, אבל זה ממשיך אור פנימי. הרעיבים עליי דברי סופרים, כביכול על, מעל, נמשך אור אלוקי מקיף שלמעלה מהאור הפנימי. זה נמשך על ידי כל פעם שיהודי אומר ברכה. ברכה מדרבנן, חוץ מברכת המזון שהיא מדאורייתא. זה נמשך על ידי זה שיהודי אומר הלל. על ידי שיהודי מדליק נר חנוכה, הוא גורם על ידי זה להמשיך אור אלוקי לעולם ממקום יותר גבוה. הנה לנו הבנה בעניין העמוק של דברי סופרים, שכל הגדרים וכל הסייגים וכל המנהגים שלימדו חכמי ישראל, המנהגים המקובלים מדור דור, אין זה רק חומרות וסייגים. עד הרבה, זה מבטא את האהבה רבה שיש מהקדוש ברוך הוא לעם ישראל, והאהבה העצומה שיש מעם ישראל הקדוש ברוך הוא, שהם קיבלו על עצמם והוסיפו על עצמם עוד דברים שלא נכתבו בתורה, מצד גודל האהבה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותם, התעורר בעם ישראל בדודים, בחכמים, בכנסת ישראל, לקבל על עצמם תוספת הידור, תוספת בקיום המצוות, שבעצם זה כל המנהגים וכל התקנות שתקנו עם ישראל במשך כל הדורות כולם, כל דרכי המוסר בפרקי אבות, כולם נמשכים מהאהבה רבה שהקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל. כפי שנאמר, אהבתי אתכם, אמר השם, אדם שאוהב את בנו, מדקדק עמו ומוסיף עליו שמירה מעולה, כי האדם השומר על מרגלית יקרה, הוא שומר עליה בשמירה מעולה, כלי בתוך כלי. כך מצד גודל האהבה של הקדוש ברוך הוא אלינו, גילו לנו חכמי ישראל, דקדוקים והידורים ואמירת הלל ומצוות מדרבנן,
כדי להמשיך אור אלוקי יותר גבוה ולגלות את האהבה העצומה. כלומר, הדברי סופרים, הגדרים והמנהגים מבטאים את גודל ותוקף האהבה הגדולה של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל ואלינו. בזמן שבית המקדש היה קיים, האהבה התגלתה על ידי תרי"ג מצוות מדאורייתא, כי גם מצידנו האהבה הייתה יותר ברורה. אבל בזמן הגלות, שהעולם הזה נמצא באישון לילה, וקל ליפול בתאוות עולם הזה, ואז אהבת השם לא נמצאת קבועה בלב כל איש ישראל, צריך על זה לעורר שנתמעטו הלבבות על ידי אהבה רבה שמתעוררת מהקדוש ברוך הוא אלינו, ועל ידי אותם מנהגים ומצוות מדברי סופרים כאמירת הלל, מתגלה תוקף ועוצם האהבה שלנו לקדוש ברוך הוא והאהבה של הקדוש ברוך הוא אלינו. ייתן השם יתברך שבזכות קיום מצוות מדברי סופרים הנרמזים יאמר נא ישראל כי לעולם חסדו, מה שעם ישראל אמרו, יימשך חסד השם לעולם כי לעולם חסדו, לא רק האור שנמשך על ידי תרי"ג מצוות מדאורייתא, אלא גם האור שנמשך הנעלה, האור מקיף שמשלים את הכתר, יימשך ויושפע כאן לעולם. ועל ידי הזהירות והדיוק במנהגי ישראל, בתקנות ישראל, במצוות מדברי סופרים, נזכה בקרוב להלל ולשבח להשם על הניסים ועל הנפלאות שיהיו בחודש ניסן, בזמן צאתנו מארץ מצרים. כמי צאתך מארץ מצרים הראינו נפלאות, נראה את הניסים הגלויים שיהיו בקרוב ממש בגאולה האמיתית והשלמה, ונודה לך שיר חדש על גאולתנו ועל פדות נפשנו. ברוך אתה השם גאל ישראל.